בתחנת רכבת בניו יורק נפלה ילדה לפיר של מסילת רכבת. הרכבת נצפתה כבר מרחוק, וההמון המזועזע שעומד על הרציף צורח במחזה מבית שהולך להתרחש בעוד רגע. זו באמת זוועה גדולה לראות איך ילדה קטנה נמחצת למוות על ידי רכבת. שניות לפני שעוברת הרכבת, קופץ כושי ענק לתוך הפיר ושולף משם את הילדה. הגיבור הגדול מוזמן לראיון ברשת הטלוויזיה הידועה, ואז אחרי כמה שאלות מדנקות של המראיינת, הגיעה שאלת המחץ. מה גרם לך לסכן את עצמך ולהציל את הילדה? ואז מגולל מידינו מקרה דומה שהראה לו לפני שנה, באותו הרציף. נפלה אישה לתוך הפיר ונמחצה למוות, ואז הגיעו כוחות ההצלה, הציר נחסם, ושעות ארוכות עמדנו ברציף עד שהשתחרר. כמובן, שחררתי לעבודה, והבוס הכריח אותי להחזיר את השעות האלו, מה שגרם לי שיאחר גם לפגישה שהייתה לי לאחר מכן. וכל יומי היה גיהנם אחד גדול. היום החלטתי שלא שוב. ארד, הוציא אותה משם, ושלא ילך לי היום. הגיבור הגדול הפך ברגע אחד לטמפל גדול. מעשה גדול, מעשה קטן, פחות משנה. מה שחשוב הוא מאיזה מקום פועלים.